כשאת חושבת על הגיוס, מה את מרגישה? פחד. מה המחשבה שהכי מפחידה אותך בלהתגייס? כל מיני, לא משהו ספציפי. לא יודעת להיות באוהל עם כל מיני בנות, או שתהיה לי איזו אחריות על הכתפיים ולהחזיק נשק. לא נראה שאני יכולה לעמוד בזה במצב שלי. הילי, את יודעת כמה מועמדים לגיוס מגיעים לכאן ומתחזים, הקשיבה לי? כן. ומתחזים כדי להוציא פטור? אני נמצא כאן לעזור לאנשים שנמצאים באמת במצוקה. אני באמת במצוקה. חלילה אני לא רומז לכלום. אני רוצה שתעני לי בכנות. יש סיבה נוספת חוץ מהסיבות שפירטת לי כאן, שבגללה את רוצה פטור צבאי?